שלא תעזי, השכם אותה לפיק השטן. נוסעתי. בואי, שברי את הטלפון. מה את מסתכלת עליי ככה? את רוצה שהם יגלו את... את... נאור? נועם. את רוצה שהם יגלו את נועם? לא, הם רוצים שהם יגלו את שרגה, שוכב פה. איפה שמתם אותו? כמה שפחות אנשים ידעו, כמה שיש... כמה שפחות אנשים ידעו, ככה שיש... מה? ברור, יש להם דברים יותר חשובים לעשות. על מה את מדברת? שכחתי על מה אני מדברת. איפה היית אתמול בלילה? נשבעת לך מקסים בבמה... דבש. מה קרה? דערות הילדים! אני חייב שקוראים לה לפני איזה שעה. את יכולה להתקרב אליי שאני אנשק אותך כבר? כאן. טוב, לא, רגע, זה הפגע. כי קפץ אליו כמו איזה מרי פוקינס. תקשיב טוב, בוא נקרוא לי. חברה של בונדר עכשיו. אתה תגיד... מה? מה? מה, אני יכול לעשות את זה בעברית? תשכח מזה. זה? יש לך זה? יש לך... קום. מה ילד רצה? זה הסיכוי היחיד שאנו להציל את עומרי עכשיו. סיפרת לאמא שלך? כן. את משהו יודע שסיפר? כולם יודעים. אתה נגעת בחורן, איפה שמת אותו? אני. הוא היה כאן, אתם ראיתם שהוא היה פה. תני לי. אני גם זבלתי. שתיים. האדם היושב מולכם. לבריאות. לבריאות. שלוש, שתיים, האדם, חבורה. אין. אמא, יש לי חבורה של קורסונלים. איזה גרוע! עכשיו ספר לי על הדבר שאני שם מה עושים. סיפר לך על הדבש הריסה? שפה מכונה. סיפר לי על הצו הריסה, מה עושים? טוב, תירגעו ונצלם את זה. אני לא אמור להגיד לך את זה, אבל יש פה מטוס שמפריע לנו בסאונד רצח. אתה יודע מה הבעיה שלה? שזה כל כך ברור שהיא עשתה את ההגרלה הזאת, היא רימתה שם, של להיות קרובה אליי. ועוד אני בא. אני עושה לה טובה. אני בא לנשק אותה. עוד פעם נפל הילד. מה בחוץ? סתכל על עצמך! כל המצרים מתפרק לי. הלו, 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 מה זה נראה לך פה? הבית שלך? אוף, תן לי כאן, תן לי כאן כל המשטרה. אורנה, זה מפתח למקרה חרום, אמרתי לך. חרום, מה אתה עושה בבחור חרום? אתה יכול להסביר את ההתרגשות הגדולה הזאת לעמוד על קרש באמצע הים? לא, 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 לא. שמח שעברת תעבור אצל שלומית, ייקח לך תפסים את כל הדברים, ואני לא נעשה אחת. איך אני יכול לעזור לך? טוב, תראה, אני עושה סרט חדש על הגולש האגדי, צ'ילי, איך קוראים לי? ברונקו? ביאנקו? ברנקו? אוקיי. רק חבל שזה בדרך הקשה. רגע, אני קצת, לא יודע, כאילו אני קצת כזה, קוראים פה מלא דברים. יופי, הגעתם? הגעתם? אתה ונאור?
לבור כזה לדבר ברבים? את רוצה מה? מה? לבור כזה לדבר ברבים? מה יש לך להגיד על זה? שיש לך חבר'ה סתומים? זה אני יודע. כאן. מספיק עם כל הדברים.